Hey, bonne fête, toi, ouais. Ah? Agudan, agudan. Amalama. Amalama. Eh? Oui. Kmitel, kmitel. רותי, נו! את יודעת שאני לא יכול לנהוג בחושך! רועי? רועי? כמה זה? 35. אנחנו... רואי, אנחנו נעשה כזה בדקה. מה אתה דואג? אשתך? יפה לגמרי. תן את הבקבוק, קח אותה. אבא, בבקשה, תקנה לי. איך אתה חושב הם עושים את זה? הם לוקחים חול רגיל וצובעים אותו. אנחנו נמצא חול אמיתי. מאיפה? נמצא בקבוק. כמה אמרת שזה? תעזור. תורי, תעזור, תורי, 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 קצת. בשבילך 25. אמרתי לא, אז לא. עשרים מילה אחרונה. עזוב, עזוב. אל תחלום, בואי. לא, תוריד. תן לי, שחרר. תן לי. או, זהו, זה השתחרר, זה אמא, מה נתפס לה הזין? לא תשתור כבר! אולי אתה תרגע קצת. רועי, יש לנו נסיעה ארוכה, אני לא רוצה להיכנס לחושך. אתה הבטחת. לא נורא, רועיקי. אבא יקנה לך בדיוק כזה באילת. גם אם אני רוצה, אי אפשר. תסתכל, אתה רואה את הגדרות האלה?
אתה יודע מה זה? אלה גדרות של מוקשים. כל האזור פה מלא. עכשיו אתה מבין? רועי, אתה מבין? עוד למה הבטחת? ככה, הבטחתי ואני לא מקיים, אוקיי? מוכרה לעשן באוטו? אוי, די. די! וכן, לא אני איתך אף פעם. בשביל מה המשחקים האלה עכשיו? זה מה שאתה רוצה? כבר חוזרת. לאן הוא הלך? לא יודע, הוא היה פה ו... מה זה הוא היה פה? לאן הוא הלך? רועי! אל תזוז! רועי, אל תזוז, חכה! רותי! רותי! רועי, חכה שנייה, אל תזוז! עמוד במקום, אני כבר מגיע אליך.
פרי? רותי, תסתמי את הפרי. Thank you.